אם יש עוד אשם נותן לו, אבל אין לו לב. נראה לי בגוף שלו יש לו סוללה, לא לב. בגלל אם יש לב של הבן אדם, הוא לא יקד לעשות משהו כזה. כמה כסף צריך לבן אדם אחד בחיים שלו? זה אני אומר. יש לו מלא כסף, לא מספיק לו. עכשיו מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא עושה חיים שלנו. הוא עושה להרגו כולם. בגלל מה? אני לא יודע. בגלל מה? כמה כסף צריך לבן אדם אחד? בגלל כסף להרגו כולם במדינה? בגלל מה? ראש ממשלה, תודה רבה, אתה נותן לנו מקום זה בבוקר זה לדבר לך. תודה רבה. תודה רבה בישראל. תודה רבה בגלל פה יש דמוקרטי. אם זה היה במדינה שלנו, היום בבוקר, אחרי 5 דקות אין הפסקה פה. בגלל, אני מראה לך תמונה. הנה בן אדם זה אקון לא רע. הפקידה של ה-FPI, המפלגה FPI של בבולורה. אתמול, מתי הוא הלך באזופה, הוא רוצה חוזר באביג'אן. הוא לוקח אותו באמצע להביש. אף שכה לא יודע איפה הבן אדם עכשיו. זה המדינה של וואטרה. זה המדינה של הבן אדם. הוא היה פה מסתובב כמו בן אדם נורמלי. הבן אדם לא נורמלי. אבל יש לו כסף, בגלל כסף שלו יש לו הרבה כבוד. הוא ילך לכל המקום. ראש ממשלה, תעזור לנו, ישראל, תודה רבה. תודה רבה.